אהלן חברים, תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון כאן בערוץ. מניית פוטלוקר נפלה מתחילת השנה בדיוק ב-50%. בחמש שנים האחרונות היא נפלה ב-62%. הרבה דיברו עליה כהשקעת ערך מוצלחת, ומי שנכנס בטווח זמנים הזה, הפסיד כסף ובגדול. אבל שימו לב, שווי השוק של החברה היום קרוב ל-$1.7 מיליארד, והחברה מכניסה כמעט $9 מיליארד בשנה. אז נכון שלא מדובר על בינה מלאכותית, על AI, על רכבים חשמליים, על אנרגיה סולארית, או על תחום הייפי בועתי נוצץ שכולם אוהבים לדבר עליו ולעשות עליו קליקים ביוטיוב, אבל מדובר בחברה שבסופו של דבר מכניסה כסף, מרוויחה קצת כסף ויכול להיות שהיא שווה משהו, ובגלל זה היום הזמנתי חבר של הערוץ, ידיד בשם רונל אורן, שהוא משקיע בפוטלוקר והוא יספר לנו קצת יותר על החברה הזאת, אבל כמובן שהוא לא יוציא מילה מהפה שלו עד שאתם לא תרסקו את כפתור הלייק, תשתפו את הערוץ, תנו לי יותר מוטיבציה לייצר תכנים כאלה ותעזרו לי בעצם לגדול, תשתפו עם חברים, עם משפחה, עם מכרים בעבודה או סתם עם הבן אדם שעומד לידכם במעלית, הכל כדי לגרום לכמה שיותר אנשים להכיר את התוכן הזה, להתמכר אליו, לשמור אותו בצורה קבועה, לשטוף להם את המוח ולגרום להם להפסיד את החסכונות שלהם בבורסה. חבר'ה, בבקשה, תעזרו לי עם זה. אז פתיח קצר, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם אם עוד לא עשיתם את זה, ואנחנו מתחילים. אלן רונל, מה נשמע? מעולה, טוב לראות אותך. מצפר בקצרה לצופים טיפה על הרקע שלך בהשקעות. כן, אז רונל בן 29, זה כבוד גדול להיות כאן עבורי ולעשות איתך סרטון, כי אני בשנת 2020, כשנכנסנו לכל הסגרים ולקורונה, ישבתי בבית ורצתי אחורה על כל הסרטונים שלך, ובאמת התאהבתי באיך שאתה ניגש לדברים, איך אתה מנתח חברות, אני אפילו זוכר חברת קולנוע אחת, שאני לא זוכר את הטיקר שלה, אבל... CNK. נכון, שם באמת הבנתי... למה זה התחום שלי ולמה אני צריך להתעסק בהשקעות והשקעות ערך ולגשת לניתוח חברות והכל. משם התקדמתי עם כל מיני קורסים, גם ביוטיוב, גם קורסים בתשלום, ובאמת עשיתי את זה 15 שעות ביום, כל יום במשך כל 2020 ו-21, זה היה ממש העיסוק שלי. וכיום, שלוש וחצי שנים אחרי, אני באמת חושב שזה אחד הדברים הכי טובים שקרו לי. השקעות, השקעות ערך, ניתוח של מניות והערכות שווי, זה באמת בדם שלי, וזה משהו שאני אוהב לעשות. מדהים, אני ממש שמח לשמוע, לא ידעתי שאני הייתי בין הדמויות המרכזיות שהביאו אותך לזה, אבל כן, זה מאוד מאוד שמח אותי, מאוד מרגש. בכל מקרה, באנו היום לדבר על מניית פוטלוקר, שאני מקווה שהיא מעניינת הרבה מהצופים שלנו. מתי אתה נכנסת פחות או יותר? לפני 3 חודשים, כשהייתה את הירידה הראשונה. אוקיי, מה נתן לך את המוטיבציה הראשונית להסתכל שם? אז כעיקרון אני חקרתי את נייקי קודם כל, ואז גיליתי ככה, אתה יודע, אתה מכיר את זה שאתה חוקר חברה, ואז אתה מגלה חברה שהיא דומה אבל יותר מעניינת, אז ראיתי שם את המספרים, ראיתי את הירידה, ראיתי מה גרם לה, זה לא כל כך ריגש אותי ברמה של, לא חשבתי שיש פה איזשהו משהו משמעותי כמו שהשוק מתמחר אותו לרעה, התחלתי להיכנס לעומק של המספרים, של החברה, הערכות שווי והכל, וזה נתן לי ככה את הדרייב להיכנס למנה הראשונה. ובשבוע האחרון ממש נכנסתי למנה יותר גדולה, הכפלתי את הפוזיציה שלי גם. בעקבות הנפילה האחרונה? בעקבות הנפילה האחרונה. אז בגדול נכנסת בשתי פעימות, נכון לעכשיו? כן. יפה. אוקיי, אז אנחנו נשמח לקבל איזושהי תמונת מצב עדכנית למי ששוקל להיכנס, או מי שכבר בפנים. אני אגיד לך, יש הרבה יוטיוברים בארצות הברית, שהמשקיעים שלנו פה, העקובים יותר נכון, הם מכירים, ביניהם ג'רמי, ביניהם, הוא שנוי במחלוקת קצת, אבל אי אפשר להתעלם מזה שהוא עושה הרבה מאוד צפיות ויש לו חשיפה גדולה, אבל חוץ ממנו גם אברי טילגמני דיברו עליהם לטובה, וגם סוון קרלין, ואפילו, טוב, סוון קרלין, ויש עוד איזשהו אחד, לא עולה לי כרגע, בכל מקרה, יש כמות מסוימת של אנשים שנמצאים בפנים בהפסד, אז בואו נעשה סקירת מצב מהירה לגבי הנתונים שיש לנו היום. אז פה יש לנו בעצם את ה... דוחות הכספיים כולל הערכות שווי באקסל לחברת פוטלוקר. אנחנו יכולים לראות את המספרים בעצם משנת 20 עד שנת 23, ואת ה-TTM שזה כולל את הדוח האחרון שיצא לנו. ואנחנו יכולים לראות שבעצם המחירות של החברה הן לא עולות בצורה רציפה, אבל הן גם לא יורדות. זאת אומרת, יש פה איזושהי נדנדה בין המחירות של החברה. ומה שכן אפשר לראות שבולט יותר לרעה זה את הנט אינקאם, שהוא כן יורד בצורה דרסטית, בטח ב-TTM של 12 החודשים האחרונים, כולל הנט מרג'ין, שזה האחוז שנשאר לחברה בסוף מסך כל ההכנסות. עכשיו, מה שאני עשיתי זה בעצם
לקחת את נתוני התעשייה, זאת אומרת נתוני המכירות נעליים בכל העולם, אנחנו יכולים לראות את בגרף הזה, שמשנת 2020 שנמכר בהם 366 מיליארד דולר רק לנעליים בכל העולם, עד לשנת 27 שמדובר על מספר של 532 מיליארד דולר. את זה אפשר כמובן למצוא בגוגל, שאלתי גם את ברד והוא הביא לנו נתונים דומים, הוא מחובר לאינטרנט ככה שזה הגיוני להשתמש בו. לקחתי את השנים 20 עד 28 ואת המרקט סייז של כל תחום הנעליים. אוקיי, מה שבצהוב זה בעצם מה שאנחנו יודעים, מה שבירוק זה התחזית, זה הפורקאסט שלנו. עכשיו יש לנו פה את המכירות של פוט לוקר בשנים, אנחנו יכולים לראות משנת 20 עד שנת 23, זה נתונים שאנחנו יודעים, והמרקט שייר, זאת אומרת האחוז, הנתח שוק של פוט לוקר מתוך המכירות של התעשייה, זה מספר שהגיע ל-2.3% ואז הוא ירד בהדרגה עד 1.86. מה שאני עשיתי זה לקחת את נתוני התעשייה שאנחנו רואים אותם פה בתמונה, הורדתי את האחוז נתח שוק של פוט לוקר ל-1.8 והשארתי אותו ככה לאורך כל השנים. כמובן שאפשר להתווכח עם זה ואפשר להגיד יכול להיות שמגיע להם פחות, הכל טוב ויפה, וזה המהות של DCF, וזה מה שיצא לי. זאת אומרת המכירות של החברה אמורות לנוע בין 8.1 בשנת 24 עד ל-10 מיליארד דולר בשנת 28. עכשיו, יכול להיות שהנתונים שלי והערכות שלי הם לא הכי טובות שיש, ולכן אני אוהב להיעזר גם בסיקינג אלפא, וגם בעוד אתר שתכף ניגע בו, אלפא ספרד. עכשיו, אפשר לראות שלשנת 24, כולם די תמימי דעים לגבי ה-7.9 מיליארד דולר, וזה בגלל שזה מה שהחברה הראתה לנו בדוחות שלה. זאת אומרת, היא אומרת שהמחירות הולכות לרדת בין 8-9%, ככה שהמספר יוצא, בואו נראה את זה מפה, המספר יוצא בעצם 8.7 פחות 9%, זה יוצא לנו 7.9. לכן כולנו תמימי דעים לגבי המספר הזה. ומפה והלאה, אנחנו יכולים לראות שיש 19 אנליסטים בשנת 25 שצופים מכירות בין 7.7 ל-8.3, אז אצלי זה 8.6. בשנת 26 אנחנו מדברים על 8 מיליארד עד 8.6 מיליארד, אצלי זה 9 מיליארד, אז כבר אנחנו יכולים לראות שאני כביכול אופטימי יותר מהאנליסטים שפה, אבל תכף גם נשחק טיפה עם המספרים. עכשיו, יש לנו את Alpha Spread, שזה גם אתר מעולה, ואני מאוד ממליץ עליו בשביל לקבל ככה אינדיקציות ל-DCF והערכות שווי, ומה שהם אומרים בעצם זה די דומה למספרים שיצא לנו. אז אנחנו יכולים לראות בעצם שבשנה הראשונה מדברים על 8.3, ולאחר מכן 8.6 ו-9, זה יוצא לנו ככה מספרים דומים, בשנה הטרמינלית 9.8, אצלנו זה 10. עכשיו אפשר גם לראות במצגת של החברה, שהחברה בעצמה מדברת על להגיע ל-10 מיליארד דולר בלונג טרם. עכשיו הם לא אומרים מה זה לונג טרם באמת, אבל אפשר להעריך שזה אזור ה-5-6 שנים. מה שאני עשיתי זה בעצם לקחת את הכל להערכת שווי שלנו, אז פה יש לנו את המספרים שראינו פה בתחזית בעצם. אפשר לראות שמדובר בסך הכל על צמיחה של 6% כל שנה, עם צמיחה של 1.5% בשנה הטרמינלית. בנוסף, אנחנו יכולים לראות שהמרווחים הגולמיים של החברה, בממוצע של 5 שנים אחרונות, הם 31.4. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על המרווחים הגולמיים של החברה, טיפ-טיפה יותר אחורה, אנחנו יכולים לראות שבאמת מדובר במספרים של 31 עד 34 אפילו. זאת אומרת 34%, 31% של רווח גולמי. אני הלכתי פה על תחזית יותר פסימית של 30%. זאת אומרת כל שנה 30% וזה אפילו יורד בהדרגה ל-28. בשנה טרמינלית 30%. זאת אומרת אני יותר פסימי מבחינת הרווח הגולמי של החברה כרגע. עוד משהו מעניין זה ההוצאות התפעוליות. אפשר לראות שההוצאות התפעוליות בשנים האחרונות הן עומדות על ממוצע של 23.85%. אני הלכתי על הוצאות תפעוליות דומות ל-12 חודשים האחרונים של 25%, שבהדרגה הן יורדות. זאת אומרת שישאר לחברה יותר רווח תפעולי,
אז בהדרגה זה יורד לנו ל-24, ואז לממוצע של 23.85. טוב, בסופו של תהליך אנחנו יכולים לקבל את ה-fair value שלנו של 32.4, שזה בערך 50% upside מהמחיר הנוכחי. אתה בעצם עדכנת את האקסל שלך אחרי הדיווח האחרון? כן, לאחרי הדיווח האחרון, אנחנו יכולים לראות שגם באלפא ספרד אנחנו מקבלים בעצם DCF value דומה של 28.93. אוקיי, אז בשורה התחתונה, לטענתך כרגע המניה, כאילו אנחנו לא ממליצים או משהו כזה, לא דוחפים לאיזושהי פעולה מסוימת, כן, כמובן התוכן נועד להשאיר או לבדר בלבד, לפי איזושהי תחזית שאתם רואים ביוטיוב שעשה בן אדם באופן עצמאי, אתם לא צריכים להעתיק את הפעולות שלו, אבל בשורה התחתונה, לפי דעתך במצב הנוכחי, למרות כל הסיכונים, למרות שהם הקפיאו את הדיבידנד, ולמרות שלחברה אין יתרון תחרותי מי יודע מה מובהק, המניה כן נמצאת באיזשהו דיסקאונט ביחס לערך ההוגן. אז ככה, תראה, אני יודע שהעמדה הרשמית שלך, לפחות לפי היוטיוב והסטוריז, זה שהחברה היא מלכודת ערך. לי קשה להתחבר לאמירה הזאת. נכון, יש סיכונים. מצד אחד, נייקי היא 65% מסך המכירות של החברה. אנחנו יודעים שנייקי רוצה להפחית את המכירות דרך צד שלישי ולמכור כמה שיותר בכוחות עצמה, דרך החנויות והאינטרנט שלה. זה סיכון מאוד רציני. החברה הקפיאה את הדיבידנד, יש ירידה במכירות כמו שראינו, אבל עם זאת אני עדיין חושב יש לחברה הזאת מה למכור, ואני רוצה גם סוג של להוכיח את זה. זאת אומרת שאם עכשיו אני רוצה לקחת את המכירות של החברה וממש לחבל פה בהכל, אוקיי? ובוא נגיד שאני מוריד את המכירות של החברה ב-6% בשנתיים הבאות, אפילו בוא נוריד עוד 6%, זאת אומרת המכירות של החברה הולכות לרדת 6% כל שנה, ככה שאנחנו הולכים להגיע בשנת 28 למכירות של 6.6 מיליארד דולר, שזה המכירות שקיבלנו בשנת 2014, אוקיי? כאילו הלכנו 10 שנים אחורה. בוא אפילו נחבל קצת, האמת שפה אין יותר מדי מה לגעת, כי המספר הזה הוא מלכתחילה פסימי. אתה יכול לראות שבשנת הקורונה, בוא נראה את זה פה, בשנת הקורונה הגענו ל-29% רווח גולמי, זאת אומרת שאני לא רואה את הרווח גולמי יורד מ-28%. אז יהיה נחמד להשאיר את זה ככה, ואז נסתכל על הערכת שווי שלנו ולראות שהיא 21.5. אני אסביר, זה בעצם אומר שהוא לקח איזושהי תחזית סופר פסימית, משהו שככל הנראה לא יקרה, ועדיין, למרות שהוא מעריך משהו נורא נורא גרוע, עדיין הוא מקבל תוצאה שהיא גבוהה מהשווי שיש בשוק. נכון. עכשיו אני גם רוצה להראות כמה התחזית הזאת פסימית, שאפילו 12 אנליסטים בסיקינג אלפא אומרים שהמקרה הכי גרוע בשנת 26 הוא 8 מיליארד. אנחנו לקחנו פה ממש אפילו 7 מיליארד. ככה שזה באמת תחזית סופר פסימית, ועדיין אנחנו רואים שיש פה מרווח ביטחון מסוים לחברה. כן. זהו חברים, אז אם אהבתם את הפינה הזאת עם רונל, הוא יכול להפוך להיות אורח קבוע פה בערוץ, יש לו תובנות מאוד מעניינות, ואתם רואים כמה מקצועי הוא עובד, עם כל הערכות שווי וכל האקסלים וכל הניתוחים האלה. להגיע לתובנות האלה לוקח לא מעט זמן ולימוד לפני. אם מעניין אתכם גם כן ללמוד, להיות מקצוענים בשוק ההון ולהתנהל באופן דומה לרונל, תשאירו לי פרטים ואנחנו נדבר. יש לכם את כל המידע שאתם צריכים למטה בתיאור הסרטון, את כל הלינקים, אז אנחנו כבר ניפגש שם. אוהב אתכם המון, תודה רבה שצפיתם, לא לשכוח לייק, פרגון לערוץ ושיתוף. אנחנו ניפגש בהמשך, יאללה ביי.